שלום לכולם. היום נעסוק באנשים שליליים, אנשים מורעלים, אנשים שההתנהגות שלהם לא עושה לנו טוב. איך מתמודדים איתה? אז 3 אפשרויות. קודם כל, הדבר הכי פשוט וקל זה להתרחק מאנשים שליליים. אם אנחנו לא יכולים להתרחק מאנשים שליליים, אז להגיד להם שלא נעים לנו הנושאים שהם מדברים עליהם, איך שהם פונים אלינו, להעביר להם את המסר. והדבר הכי טוב, לשנות את התפיסה שלנו כלפי האנשים האלה. זאת אומרת, אותם אי אפשר לתקן. אותנו, כן. את המחשבות שלנו אפשר לשנות, את הגישה ואת התפיסה שלנו כלפיהם אפשר לשנות. ועל זה יש מה לעבוד. בהצלחה. ובלם, מאמנת אישית, מרצה, סופרת.